רואים אותך הרב, היה מעריך את הראשי רגע, גם כל הרב, אני מבין הרב הרבה לפעמים מתחשבים בלימוד, אז הרב, אין הרבה אנשים שהרב הכיר אותם, אבל אני שם הוא הרב הכיר, הרב היה מדבר עליו בפלגה גדולה. ואני אמשיך את מה שהבא התחיל לספר על הזיכרון של הרב, אז אני אומר, אנשים חושבים לפעמים שזה היה, שזה גוזמה או משהו כזה, הרב היה פשוט...